אפשר סכינים? זהרי, גברת, זהרי! גברת! אבו! גברת! מה זה, מחבלת על גדול, אחי? תן לה כדור, אחי, ברגל, תן לה כדור ברגל! תן לה כדור ברגל! תביא את זה! לא יודע, בוא נצא לסיכות, אחי. תן לה כדור בתוך הרצפה, וזהו! אין בעיה, גברת עם ישראל, חי, תוריד את הסכינים.